מבשרי הסתיו, כתבה ריקי זקן. כשהאוויר המלוח עוזב ונחלי אלי מתקרב, נעים כך וטוב לצעוד ברחוב. לא חם מדי ולא לך, ושמח לי כל כך. צב בשדה פוגש חצב, מביטים הם לשמיים רחוק אל האור, מחפשים לאן נודדת הציפור. מחפשים, מתבוננים, והנה העננים. היי עננים יקרים, אל תסתירו את השמש, ובכל זאת הם מסתירים. רוח מניעה ענן, טיפ טיפה, עוד רגע, כאן. טיפ טיפה, ועוד טיפה, הגשם, כאן.